אינטרנט, סוף סוף יש לי את ליינס, הדבר המגניב ביותר שקרה למק מאז המצאת... שלום אינטרנט, באתי להציל אתכם מהמטורף הזה שמדבר כל היום על כל הדברים שמתחילים ב-I ורק מדבר על עצמו ו-I, I, I. אינטרנט! אני בערן, תעזוב את האינטרנט שלי! אייפודים לשואבים מוזיקה, אייפונים לאלה שצריכים את הטלפון הכי חכם שיש בעולם, אייפדים לא צריכים משהו גדול כדי לפצות על המשהו הקטן באמת שיש להם. אינטרנט, אני בא להציל אתכם! סטיב ג'ובס עובד על כולכם. בשאר האבדון הוא מחשל בשקט את האי טבעת האחת. האי טבעת אחת למשול בכולן. האי טבעת אחת למצוא את כולם. האי טבעת אחת להביא את כולם ובאופן להקדם. באייטיונס. איפה שכל הקבצים שלי שוכבים. ערן, אני אתפוס אותך ואני ארוג אותך! אתה לא תיקח לי את האינטרנט, תמצא לך אינטרנט משלך! אני בא! חטפתי את ההופעה של זיו, כי אני מרגיש מהפכני היום. אני מרגיש מהפכני היום כי אני הולך אחר כך להפגנה הגדולה שתהיה בערב. אף פעם לא הייתי בהפגנות. אני לא פעיל במיוחד, לא היה אכפת לי. או תכון, היה אכפת לי, אבל לא עשיתי עם זה שום דבר. והסיבה שאני עושה עם זה משהו, דרך אגב, הפעם, זה בגלל שאשתי הייתה, היא עשתה ניתוח, וביום אחרי זה היה את היום שהרופאים עזבו, אז מה שיצא זה ש24 שעות מהניתוח, אף רופא לא ראה אותה. עכשיו, אחרי זה ש24 שעות חזרו הרופאים, אז חיכו לראות לא רק אשתי, אלא עוד אנשים, ומישהי שמתלוננה, 24 שעות, היומיים, אני מחכה, את שובלו אותי, ואני רק חשבתי, איזה טוב זה. אני יודע שהרופא שיראה את אשתי ישן, לפני שהוא בא לבדוק איך אשתי אחרי הניתוח שלה. ולא יודע, זה הדליק לי מודעות מסוימת. נורא כעסתי על הסיטואציה, כי בכל אופן אני מחכה שמישהו יבוא לראות את שירי, אבל אני מזדהה, אני מבין, אני יודע מה קורה פה, אני לא חי במדינה אחרת. מה שמפחיתי זה שיהיה את ההפגנה, ובוא נניח שתהיה גדולה, אני לא יודע, אתם בטח יודעים עכשיו, אני תהיה נגיד גדולה, אבל יהיו מלא אנשים, וכולם יגידו לעצמם, אה? הבאנו בהפגנה, באו אנשים למוזיאון תל אביב, היה מגניב, היה נהדר. התחושה שלי כיום זה שאנשים במדינה, בעיות שלהם, והם מתפסים כמטרד וכמכשול בעיני בדיוק האנשים שהם בחרו לשים בכנסת. כל המנדטים שנתנו למפלגות כמו, ואני אגיד את כולם, ליכוד, קדימה, עבודה, מרץ, ליברמן, אין לי מושג, כולם, אנחנו המטרד שלהם. אנחנו מפריעים להם לעשות את הדברים שלהם. מכיוון שמשוכנעים שכשיבוא הבחירות הבאות גם ככה נצביע אליהם, הם ישבו שם עוד הפעם, הבעיות שלי לא מעניינות אותם. זה לא מפריע להם, זה לא יעשה להם את הכיסא, הם עדיין ישבו שם, עדיין יגיעו לעסקאות שלהם ולחלטות שלהם ויעשו מה שהם רוצים. ואני, לפעמים, מטריד אותם. אני קצת צועק, אני קצת אומר דברים, אני נותן, אז נותנים לי קצת לעשות קצת רעש, וחכים שזה יירגע. למה? כי בסוף יהיה כוכב נולד ויהיה את הקייטנות ואני ארגע ויישב בבית והם ימשיכו לעשות את הדברים שלהם. אתה בסדר חמודי, יהיה טוב, כבר הכל מסתדר ואני נרגע. וזה לא ישתנה, עד שבאמת לא יהיה לנו לאן לחזור, שנגיע למוזיאון תל אביב או לאיפה שלא נהיה ונשאר שם, כי הבית כבר של הבנק. ואני אגיד לכם עוד משהו. באתי להציע אתכם אינטרנט. לא משנה. אינטרנט, אנחנו צריכים לדבר.